חלבונים שנמצא, קודם כל, מה שאנחנו רואים פה זה בעצם סינפסה, המפגש בין שני קצוות של תאי הצב, שלתוך הסינפסה הזאת מופרשים לנו אותם נוירוטרנסמיטורים, אלה הנקודות השחורות שאנחנו רואים פה, אלה בעצם אותם שליחים שמעבירים את הסיגנל הלאה. אם אנחנו מדברים על נוירוטרנסמיטורים שונים, כמו דופמין, סרוטונים וגמא, כמו שהוזכר קודם לכן. עכשיו, כדי לעצור את הסיגנל הזה ולהפסיק אותו, המנגנון העיקרי שבו זה נעשה הוא על ידי טרנספורטרים או נשאים. אלו חלבונים שנמצאים על הממברנות, גרומי התא, של תאים שנמצאים מסביב לסינפסה, והם בעצם יכולים לעשות אפטייק או שאיבה של אותם נוירוטרנסמיטורים מתוך הסינפסה לכל התאים שנמצאים מסביב. בצורה הזאת מורידים את הריכוז שלהם בסינפסה, והדבר הזה גורם להפסקה של הסיגנל. עכשיו, מה שחשוב זה שיש פה בעצם, כדי להעביר את אותם נוירוטרנסמיטורים, בעצם מרכזים אותם לתוך התאים. כדי לרכז משהו, משהו שהוא לא כל כך מועדף אנרגטית, כדי לעשות את זה אנחנו צריכים איזושהי אנרגיה להשתמש בה. האנרגיה שמשמשת אותנו במקרה הזה היא גרדיאנט, מפל בעצם של סודיום, יוני נטרן, שיוצא מהחלקים, שבעצם מאותו גרדיאנט הוא מחוץ התא אל תוך התא. ברגע שרותמים את הגרדיאנט הזה להכנסה של הסובסטרט, של הנוירוטרנסמיטור עצמו, הדבר הזה יכול להתבצע לריכוזים מאוד מאוד גבוהים, ובצורה הזאת לסלק ביעילות את הנוירוטרנסמיטורים מהסינפסה. עכשיו, אם מדברים על תהליך עצמו של הטרנספורט, כמו שאמרתי, תהליך עצמו צריך להיות תהליך מצומד. צימוד של אותם איונים למעבר של הסובסטרט. הדרך לעשות את זה היא על ידי מה שנקרא, וזה מודל שמוצע בעצם כמעט לכלל הטרנספורטרים, או לכלל הטרנספורטרים, הוא המודל של alternating access. והרעיון הוא פשוט. כדי שהדבר הזה יפעל כמו שצריך, יש לנו פה בעצם שני שערים בטרנספורטר. זה הצד שנמצא מחוץ לממברנה, וזה הצד שנמצא בתוך הממברנה. בעצם מה שקורה זה שכל פעם רק אחד מהשערים האלה פתוח. כאשר השער החוץ תאי פתוח, יש כניסה של הסובסטרט של היונים, סגירה, פתיחה של השער הפנימי, שחרור פנימה, והדבר הזה יכול לחזור חזרה החוצה, וזה בעצם המעגל של הטרנספורט. חשוב לציין שבעצם השינויים האלה בין המצבים השונים יכולים להתרחש רק כשהסובסטרט, הנוירוטרנסמיטור והיונים קשורים בו זמנית, או כאשר אף אחד מהם לא קשור. אבל לא יכול להיות מצב שרק אחד מהם קשור וזה מתאפשר, וזה בעצם התהליך של הצימות שהופך את כל הדבר הזה להרבה יותר יעיל. עכשיו, עיקר המחקר שלי התמקד, לפחות בשני הפרויקטים האחרונים, בכל המנגנון של גייטינג, של השליטה על השערים. כאשר בפרויקט הקודם, שזה פרויקט שלפני הפרויקט הזה, מה שעשינו זה שהצלחנו לאפיין מוטנטים מסוימים, פגיעות מסוימות שעשינו בשער החיצוני, של אזורים יחסית שמורים שנמצאים בכל המשפחה של הטרנספורטרים הזאת. כאשר גרלנו לפגיעות מסוימות בשער החיצוני, אז קיבלנו שני דברים למעשה. קודם כל, כמו שאתם רואים פה, זאת פעילות של טרנספורט, מה שאנחנו רואים בגרף הזה. הפגיעה שעשינו זה מה שמסומן פה על ידי D451B. היא בעצם, מה שאנחנו רואים זה שהטרנספורט, שנמדד על ידי ההכנסה של חומר רדיואקטיבי לתוך התאים, הוא יחסית בקצב מאוד מאוד נמוך בהשוואה ל-Wild Type, זן הבר. יש לנו פה סך הכל סדר גודל של אחוז אחד של פעילות. יותר מזה, כשמסתכלים באמת על ה... כשאפיינו עוד יותר את אותם מוטנטים, ראינו שגם יש להם יותר נטייה להיות במצב שהם פונים כלפי חוץ, שהשאר החיצוני פתוח והפנימי סגור. ובניגוד לזה, מה שקורה כשמחקרים אחרים הראו שכאשר פוגעים במוטנטים, פוגעים בשיערים שנמצאים בצד הפנימי, בשער הפנימי, שזה המקרה של D410E שרואים פה, אנחנו רואים שקודם כל גם כן הייתה ירידה משמעותית בפעילות. אבל איזשהו פנוטיפ שהיה תפוך בדיוק, במקום טרנספורטר שפונה יותר כלפי חוץ, יש לנו טרנספורטר שפונה כלפי פנים יותר. עכשיו, הרעיון שלנו היה לבדוק האם יש איזושהי אינטראקציה בין שני השערים האלה, שהיא חשובה לתפקוד עצמו של הטרנספורט. וכדי להבין את הלך המחשבה, וזאת גם הדרך האמת שחשבנו על זה באותו זמן, תדמיינו לעצמכם את הנדנדות של גני השעשועים. הנדנדות שעליהם יושבים שני ילדים, פשוט עולים ויורדים מצד לצד. אם תשימו מצד אחד במקום ילד, איזה איש גדול, מצד שני נשאר ילד, רוב הזמן האיש יהיה למטה, והילד יהיה למעלה. זה בעצם מצב אחד שזה תקוע בו. לחילופין עם האיש עם הצד השני, זה גם כדי לגרום לצד השני להיות ככה. אם תשימו שני אנשים גדולים, זה יחזור לפעול כמו שצריך. וזה היה הרעיון שלנו,
ובאמת מה שעשינו, הכנסנו את שתי המוטציות, את שתי הפגיעות בו זמנית, שני השערים. ומה שקיבלנו זה עלייה מאוד מאוד משמעותית בפעילות. בערך פי 15, פי 20 בפעילות, בהשוואה לכל אחד מהמוטנטים הבודדים. אז זה השלב ראשון שבו הצלחנו להראות שיש איזשהו סוג של איזון, איזושהי אינטראקציה פונקציונלית בין שני השערים.